אני מצלם אותך, אני עושה עליך סרט. אתה רוצה שאני אעשה עליך סרט? אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהבת ימי. תן לה חתיכה, מותר לה? תן לה ביס קטן, מה זה? היא החלטת כזו יפה בנה? בואי נונה, יאללה. אבל עשית מחוץ לשער. לא, זה היה מתאבד. לא. היא לא עשתה גול, אתה יודע למה? למה? בגלל שעשתה פה. כן, אבל זה נכנס מפה. אבל זה לא יכול להיות. אני השופט, זה לא גול. נכון, טוב, השופט הוא אמר שזה לא גול. לך על הכדור, אל תפחד, יופי. זהו. כן. אל תיתן לה, לך כל הזמן, בדיוק, תגן על זה. תבעט. גול. עם הכדור. על הכדור, יופי, יש, עוד פעם, יש, איתמר, אתה רואה? כשנלחמים, יופי, עוד גול. כדור, כן, יופי, על הכדור, תן בעיטה. על הכדור, זהו, אתה רואה? אתה מגן על השער שלך, בלי ידיים, אסור לי ידיים. פה? תצביע? פה? מה קרה? השחקן איתמר, מה קרה? קיבלתי מכה בטוסיק. טוב. אז זה 1-0 בגלל זה, נכון? אתה רוצה פנדל? זה פאול. אתה רוצה פנדל? מה זה פנדל? זה מכת עונשין. מה זה מכת עונשין? עשית לי מכה בטוסיק. אני עשיתי לך מכה בטוסיק. לא, אתה נפלת. מה זה? אז מה זה? אני פשוט עשתה לי מכה בטוסיק, היא הביאה את הכדור והפילה. היה אסור לך לעשות את זה. אסור לך לבעוט כדור שהוא ייפול. כן, בגלל זה את מקבלת עונש. טופז מקבלת מכת עונשין. בוא, תבעט את הכדור בלי שיהיה שוער בשער. יהיה לך קשה לעבור, בוא. נמאס לו. בוא, אני אלמד אותך איך הולכים עם הכדור. נותנים מכה קטנה והולכים אחריו, מכה קטנה והולכים אחריו, בסדר? נו, תבעט, עוד פעם. שיחקת מעולה עד עכשיו, איתמר. כן, שחק, תבעט לשער. הבקעת 4 גולים, הבקעת לי. אפשר לשער? הוא עייף, אבא. לעשות לשער. לא, זה לא השער, תביא את הכדור עוד פעם. בוא לפה. זה השער שלי. בין שני הקונוסים הכתומים. זה הקונוסים הורודים. תבעט. כן. טוב, זהו, נראה לי התעייפנו. יאללה. 3. רגע. 3, בא. וואו, חבל על הזמן. ניצחת אותי. זהו, זה נגמר המשחק. אני אגיד את זה לאבא, שניצחתי. תצא לה עוד. לא. אני רוצה כבר. בבקשה, תיזהר לא לשפוך, זה מלא.
למה שלא שפך לך? אז כיסא! מה רוצה? אני לא אוהבת קצת מלוך ושמה על קפה. טוב, מוכן? ומים, כמה שנכנס, אז אנחנו שמים כוס, 2, כמה אמרנו? 3 שלשים, כפות שמן הכל זית. מאחדים את הכל יחד. בואו ניקח את השמן. שמים לפרוח. עושים, נותנים לזה לפרוח, לוקחים את זה שוב, אחרי זה, כשאתה יש את זה הכפיל את הנפש שלו, לקח שוב פעם, גלש אותו, ושם אותו עוד פעם, אולי כל עוד זה לא מפחד, אני עושה מעצמו, אפשר לנשור אותו להחליט את הקלה. תנו לי א', תנו לי י', תנו לי ת', תנו לי מ', תנו לי ר', ומה יצא? איתמר, עוד פעם, איתמר, לא שומעים, איתמר, שלנו, איתמר, תעביר לי את הצילום הזה אחר כך, אני צריכה לראות. איתמר מכין פיצה עם טופז. זאת הפיצה? זה החתול ששומר על הפיצה. זהו, רגע, זאת אני המפקחת מביאה, אתה מפזר לו את זה. משרד הבריאות. אסור לי פשוט להוריד את העיניים מהפיצה, אני מצטערת. ראית איך גלשתי על הרגל האחת שלי? נכון באמצע רק? נכון רק באמצע? Seconda con la sponda fermo sta, viva il ballo, tutto sono un re, sono un pascià, il più bel piacere del mondo, la più cara volontà. Mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, parla piazzata, fricche, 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 fricche. ואם אני אקבל את החלק הזה, יהיה לי רק אחד. בסדר, היא די מוכנה. יש עוד פיצה. יש שני פיצות. ואת תאכלי את הפיצה. את תאכלי את הפיצה השנייה, בסדר? יכולה. טוב, בסדר, בואו אני... עכשיו אנחנו נשים את זה לחזרה אני בתנאים אוכל את הפיצה הזאת. Muacinco revestante te, tu ravero avestando. Grappinto revestante revolgiunto, cuara revestante per abata. Cuce vera revestante intora la pizza raccoso da Dominos. Je con Toronto, je moi artisto. דומינוס פיצה! חדש מדומינוס, פאב פיצה! פיצה מרובעת מבצקלים פריך, ועכשיו רק ב-45 שקלים! בקנייה 2 פיצות פאב יותר. Gentile la cinta la banco. Dominos pizza! נתמד, רד עלה ורד. נתמד, רד
נדנד, נדנד, ארד, עלה, עלה ורד. נדנד, נדנד, ארד, עלה, אין לך מה לפחד, אל תדאג. ככה, הם רק באים לאכול פה. מה? הוא אוהב אותם את העיונים שלו, הוא אוהב אותם כמו העיניים שלי, הוא אוהב אותם יותר מהאישה שלו, את הילדים שלו. הם עפים וחוזרות, הם עפים וחוזרות, הם עפות וחוזרים. אז אני לא מבין, למה אומרים שהיונה מביאה את השלום? אנשים זרים שאני בכלל לא מכיר, מקומות אחרים וגם פה מהעיר. הייתי רוצה שידעו כולם שיש ילד אחד בעולם, והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. אנשים זרים שאני בכלל לא מכיר, מקומות אחרים וגם פה מהעיר. הייתי רוצה שידעו כולם שיש ילד אחד בעולם, והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. הילד הזה הוא אני. והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. והילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני. והילד הזה, הילד הזה